נחזור לדוד, עבודת עולי, בנהם. לא, לא, לא. על המים, אל הכבוד, נראים על אדוני. על המים, כל אדוני, ועד. כל אדוני שומר עד, ושומר אדוני. תתה לבנות, ויעל קידם כמו אגד. לא עושה, תתה כאן, כמו אופן, תתה כאן. כל אדוני, זה כבר. בושה, תתה כאן, תתה כאן, לא עושה. אני אדוני, מתבקל, יש כל אדוני, יעבור אליי הלוז, ועכשיו הכל עומד בכבוד, אדוני, למקום אשר ושב אדוני, מלך לעולם, אדוני, עוד נעורית, אדוני יורך את עמו בשלום. שבתנו, קבל, ושמע, תקתנו, יודע, תלמוד. הלוך נמשכת אשריך, שמש הצון מחבריך. נמשכת אשריך, שמש הצון מחבריך. בר יוחאי, שמן מצחת קודש, נמשכת ממידת הקודש. עשתת שמן הקודש, אהרון, ראש חבריך. בר יוחאי, אשריך, אתם מתארים ומתארים אבי כשבשמיים, אבי